היום, כ"ז בניסן, ערב יום הזיכרון לשואה ולגבורה, אנו מתייחדים עם זכרם של 6 המיליונים מבני עמנו שהושמדו בשואה. את קהילות הקודש בארצות הגולה שנעקרו, שנחרבו ושנמחקו. את בניו המומתים, קורבנות ממלכת הרשע, שעונו עינויי גוף ונפש במחנות ההסגר, שגורשו לארץ גזרה ולא נודעו עקבותיהם, שנרצחו בהמון בשווקים וברחובות, שהובלו לטבח בקרונות מוות, שנקברו חיים, שנשרפו בהיכלי הקודש על גבילי התורה, שנשחטו, שנטבעו ושנחנקו, שחולל כבודם ושופח דמם בידיים טמאות על קידוש השם. יזכור אלוהים את עקדתם עם עקדת שאר קדושי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם. הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ינוחו בשלום על משכבותם, ונאמר אמן. אני מתכבד להזמין את ראש העיר, הגברת מרים פיירברג עיקר, לשאת דברים. קהל נכבד, בחודש אוגוסט 2010 הגיעה אליי בקשתו של מר כריסטיאן אסטרוזי, ראש העיר ניס, העיר התאומה לנתניה, כי אשתתף בטקס הענקת תואר חסידי אומות העולם למשפחות צרפתיות המתגוררות בכפר סנט מרטן ויזורי, הנמצא במחוז ניס שבצרפת. התואר חסיד אומות העולם ניתן למשפחות אלה על הצלת ילדים יהודים בזמן מלחמת העולם השנייה. ברצוני להביא בפניכם את מעשה ההצלה. הלן דריימן, אישה צעירה, בחודשי הריון מתקדמים, בורחת מהעיר ליל בצרפת, יחד עם אמה ושני ילדיה, הפעוטות, ססיל בת 3 וז'אן קלוד בן השנה. הם נמלטים ונודדים מכפר לכפר מאימת הנאצים. במהלך פריחתם נתפסים אביה וסבה ומוצאים להורג במידני. הלן דריימן מגיעה לכפר סנט מרטן ויזובי, 50 קילומטר צפונית לניס, שהיה אז תחת הכיבוש האיטלקי, והמשפחה מוצאת מגורים בכפר מול בניין המשטרה. בשנת 1943 מגיעים הנאצים לערוך חיפוש בכפר, והמשפחה נאלצת שוב להימלט במהירות. נתיב הבריחה היחידי האפשרי היה ההרים הגבוהים שסביב, וברור להלן של כל סיכוי לילדיה הפעוטים לשרוד את הטיפוס בהר. בצער לה פונה הלן אל שכני השוטרים ומבקשת כי יסכימו להסתיר את ססיל ואת ז'אן קלוד בביתם. השכנים, משפחת פוזר ומשפחת מנגו, מקבלים אליהם את הילדים למרות הסיכון הגדול שבכך. הלן נפרדת בכאב רב משני תינוקותיה ולפני לכתה מורידה מאוזני הזוג עגילי זהב מאותרים באבן כחולה ומוסרת אותם למשפחות. היא מבקשת מהם למכור את העגילים כדי לסייע בכלכלת ילדיה. שתי משפחות השוטרים
מטפלים בססיל ובז'אן קלוד בדאגה ובמסירות. המשפחה שהסתירה את ססיל בביתה אף מגדילה לעשות ושולחת אחת משלוש בנותיה לגור עם סבתה על מנת לא לעורר חשד בקרב תושבי הכפר. וססיל הקטנה הופכת להיות ביתה בשלישית. ז'אן קלוד בן השנה היה תינוק בכיין. באחד הימים נערך חיפוש פתע של הגסטאפו בבית משפחת השוטרים הצרפתים. אם המשפחה החביאה את ז'אן קלוד בארון הלחם שבמטבח וחששה מאוד שהתינוק שלא הפסיק לבכות לא יזכיר את מקום מחבואו. אולם בדרך נס ז'אן קלוד הקטן הפסיק לפתע לבכות ושתק במהלך כל זמן החיפוש. כשיצאו אנשי הגסטאפו פרץ שוב בבכי קולני. לימים חזרו ססיל וז'אן קלוד אל הוריהם. ססיל וז'אן קלוד המתגוררים בארץ, ז'אן קלוד דריימן, תושב נתניה, חזר לפני שנתיים לבקר בפעם הראשונה בכפר סן מרטן וזובי, ובסיועה של סופרת ממוצא יהודי אשר הכירה את תולדות הכפר, אותרו לאחר מאמץ רב ילדיהם של שתי משפחות השוטרים. האחים הנרגשים מהמפגש ומשחזור מעשה הצלתם פונים אל יד ושם ומבקשים להכיר במשפחות השוטרים כחסידי אומות העולם, ובקשתם נענית ברצון. בטקס המרגש שנערך בכפר ביום 5 לספטמבר 2010 ייצג את העיר נתניה יושב ראש מועצת העיר דובר השפה הצרפתית שלמה ישי. במפגש סיפרה בהתרגשות רבה הבת הבכורה של אחת המשפחות שהייתה בזמן המלחמה בת 12 כי היא זוכרת שהלן דריימן מסרה זוג עגילים להוריה על מנת שימכרו אותם ויקנו אוכל לילדים. היא סיפרה שהוריה שמרו על העגילים כל חייהם וקיוו שיום אחד יוכלו להחזירם להלן. לאחר 66 שנה חזרו עגילי הזהב של הלן דריימן לשני ילדיה ססיל וז'אן קלוד. לאסוף את השברים למען ידעו דור אחרון. אני מבקשת להזמין להדלקת נר זיכרון את האחים ססיל טוביאנה וז'אן קלוד דריימן. דריימן ז"ל, מדליקה נר זיכרון זה לזכר סבי אברהם לילנבום ודודי יוסף לילנבום שנספו במיידנים. אני ז'אן קלוד בן מוזס דוד והלן דריימן ז"ל מדליק נר זיכרון זה לזכר חסידי אומות העולם אדריאן ולנדרי ז'ול מנגון ואיבון וז'וזף פוג'ר אשר סיכנו את חייהם ואת חיי משפחתם למען הצלת שני ילדים יהודים, אחותי ואני. לשירת התקווה הקהל מתבקש לקום.